שבת שלום לכולכם. ברוכים הבאים אל זה המקום. אנחנו כאן באולפן בגלי צהל בשידור חי. 2:04:41. הרבה כותבים לי בתגובות על התוכנית שהיא מנעימה להם את זמן הבישולים לשבת. וזה תמיד משמח אותי לשמוע את זה. אז אתם עכשיו במטבח, אולי, בין המחבטות לסירים, בין הסלטים לדגים, או שאתם מהחרוצים וכבר מוכנים ויושבים לכם עם כוס קפה בנחת, או שאולי אתם עכשיו במכונית עושים סיבוב קניות לקראת שבת. ואנחנו בתוכניתנו, זה המקום היום, לקראת שבת המלכה, נצא אל שוק הירקות הצבעוני, ההומה והססגוני, ונביא משם למטבח הביתי ירקות לסלטרי, לטיגון, לבישול, לכל דבר. אני נכד של ירקן, הוא מאוד מאוד אוהב ירקות, מקווה שגם אתם. אז יאללה, בואו נצא לשוק. התרנגולים בשיר השוק של נעמי שמר. בעליית הגג הקטנה בבית סבא וסבתא שלי בשוק מחנה יהודה, הייתי מתעורר מוקדם בבוקר לצלילי השוק ההומה מתחת לבית. הבית שכבר לא קיים, ושאליו אני חוזר שוב ושוב בחלומותיי. לבוא מהשיקון האפור של רמת גן אל הצבעוניות הזאת של השוק, זו הייתה בשבילי תמיד שמחה גדולה. הייתי שומע את מוכר הירקות והפירות צועק בלי להפסיק, בננות כסבובו, בננות כסבובו, שאגב, באותם ימים הוא היה נשיא של קונגו, והיה את מוכר הביצים שכל הזמן היה אומר בקול, ביצים, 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 והקריאה הקצבית של רוכל אחר, חצי קילו, חצי לירה, חצי קילו, חצי לירה. בקצה הרחוב אפשר היה לקנות ברבע לירה, 25 גרוש, פלח של אגוז קוקוס. סבתא הייתה יודעת מתי לרדת לשוק לקניות, כשהמחירים יורדים, כמו בבורסה. וכשהייתי בא לבקר אותה, הייתה שולחת אותי אל פינת הרחוב להביא פיתות טריות וקצת כוסבר, מגישה לי אורז עם שועית או במיה ברוטב עגבניות,
ומוציאה מהמקרר את הסחוק הירוק והטעים נעים שלה בחריפות הפרסית העדינה, ואת צנצנת הטורשי, ירקות חמוצים שהייתה מכינה לבד, תערובת צבעונית וטעימה עד מאוד של מלפפונים, לפת וחצילים, הכל מוחמץ. בת דודתי היקרה דפנה הוציאה במהדורה משפחתית מצומצמת ספר בישול, ובו בין השאר היא מביאה מתכון לטורשי הזה של סבתא, שאותו למדה מאימא שלה, דודה אליזה. אז הנה זה, לוקחים חצילים קטנים וכהים, שוטפים אותם היטב היטב, חורצים בהם חריץ מהצד הרחב, מבשלים אותם במים עם קצת מלח, כמעט בישול, לא ממש עד הסוף, ואז צריך לסנן, לקרר, בינתיים קוצצים כוסברה, נענה ושום, מטבלים עם כמון ומכניסים את התערובת לחריץ של החציל. ואז החצילים הולכים לצנצנת מלאה בשמן, זית, מים עם קצת מלח, ואנחנו הולכים לחיים טובים ולשלום. ואם אתם שומעים צלצולי פעמונים באזור שוק התקווה או שוק הכרמל, זה בגלל שהמלכה מגיע לשם. אהובה, עוזרי. צלצולי פעמונים בתוך ליבי מהדהדים, עליהם הדרך בי פוגש, ליבי הומה ומתרגש, עוד איני כאן למענך, דמותך הולכת ומתרגש חקת כאן אני אל מול ביתך, מותך הולכת ומתרחקת כאן אני אל מול ביתך. עינו זלגו דמעות של עושר, חיה זוג תמימי, קצת שובבים מעט שונים, חיוך גומה בוער בי אש, ללטף קצת מתבייש, הולך אדם הזמן חולף, דמותך הולכת ומתרחקת כאן אני אל מול ביתך, דמותך ומתרחקת כאן אני אל מול ביתך.
ובלכתך אל השוק, אל תשכח לקחת איתך את האהבה ואת התקווה, שיבנו אליך ונשובה. אז אנחנו קודם כל נקנה חצי קילו עגבניות, לסלט, למטבוחה, לרסק של הג'חנון, לרוטף של הדגים, לכל מה שתרצו. מקורה של העגבנייה בדרום אמריקה. כן, כן. כנראה מהאזור ההררי של פרו. הפירות הראשונים היו צהובים וקטנים וגודלו על ידי האצטקים. דרך אגב, המילה טומטו באנגלית מקורה במילה האינדיאנית טומטל, שפירושה פרי מתנפח. יש אומרים שהמצביע הספרדי קורטז היה זה שהביא את העגבנייה לאירופה, אבל גרסה אחרת טוענת שזה היה קולומבוס, שלא גילה רק את אמריקה, אלא גילה גם את העגבנייה, שבמשך שנים רבות נחשבה לא אכילה, חשבו שהיא רעילה, אבל מתחילת המאה ה-17, תודה לאל, התחילו לאכול עגבניות בדרום אירופה, ומשם זה התפשט בעולם כולו, ואז העגבנייה נחתה בשעה טובה בנמל יפו, ונקלטה בהצלחה מסחררת בארץ ישראל, גם אצל היהודים וגם אצל הערבים שקראו לה בנדורה. יהודה קרני ויואל אנגל כתבו עליה שיר הלל, ועם השיר הזה הייתי מתעורר בילדותי, כמעט כל בוקר בשעה 7 לצלילי התוכנית זמר זמר לך. הוי הוי הוי, ארצנו ענייה, זמרי נשמת כל חי, שירת עגבנייה. עגבנייה, עגבנייה, אתמול רק בנו באונייה, וכבר נשקפת מחמיצה ומסלט ומקציצה, גילה רינה חדווה דיצה ומסלט ומקציצה. רק רק רק, רק עגבנייה, ממושב בני ברק ועד הגנייה. מושב בני ברק, יש כזה דבר, לא ידעתי שבבני ברק מגדלים עגבניות שם, בישיבות. בכל אופן, השיר הזה מסתיים כך, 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 בימי העלייה, תושר בכל מטבח שירת עגבנייה. מקהלת רננים, תחזיקו חזק, הנה זה בא. כן, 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 ויש גם את הגרסה של הגשש החיוור, עגבנייה, עגבנייה, אותך קניתי יד שנייה. ואנחנו חוזרים אל הירק האציל, האדון חציל. הוא בן למשפחת הסולנים, משפחה טובה, באמת טובה, אליה שייכים גם הפלפל, תפוח אדמה והעגבנייה. מקורו של החציל הוא מהודו כנראה, או מאינדונזיה, ואפשר לעשות איתו הרבה הרבה דברים. סלט חצילים, סביך, מוסקה, שזה כריך חציל עם בשר ועגבנייה, ויש גם את המאכל הטורקי, אימם בילדי, כלומר, האימם התעלף, מסכין, התעלף מהחציל. חצאי חצילים ממולאים במילוי בשר ואפויים בתנור. זה נקרא האימם התעלף. ויש כמובן במעדניות חציל בטעם כבד, שזה בהחלט עדיף על כבד בטעם חציל. כשאני הייתי בכיתה א', המורה ביקשה בשיעור חינוך ביום שישי שכל אחד יגיד מה מכינים בבית לכבוד שבת. כמעט כולם אמרו עוגה, ואני אמרתי בשיא הרצינות והתמימות, סלט חצילים,
ולא הבנתי את פרץ הצחוק שזה הביא. באמת בבית הוריי, בכל יום שישי בצהריים, ממש כמו השעה הזאת עכשיו, היה הריח הזה של חצילים על האש, מתפשט ומתאר את האוויר לקראת שבת, ואחר כך מוזיקת קצב, דפיקות הסכין על החציל, ועם תוספת של קצת חינה, שום ולימון, זה גן עדן עלי אדמות. תאומי החיים זוכו. ואם תגידו לי עכשיו שחציל זה לא בריא, בגלל שיש בו רעלנים, אז אני אומר לכם, אני אוכל וימות. אז מי בא אלינו היום לארוחת שבת? נאטי דרדלוק, שזה היידישה, רסטמן, בלק אוהורו. נאטי דרדלוק, אויה, אגיד שבס, שבת שולם, בשלו בנעימים. אחד המשפטים המרגשים ביותר בספרות הכלל עולמית מצאתי בספרו של הסופר הטורקי ישר כמל, הרוח מן המישור. הוא מספר שם על משפחה של פליטים על הדרך שעוצרים לאכול, מגיע איש זר, הם מזמינים אותו לארוחה, הוא שואל אם יש אולי בצל, והאישה חופרת בשק, שולפת בצל אדמדם, מקלפת ומגישה לו בחיוך, והוא אומר, אין כמו הבצל. ארוחה ללא בצל איננה ארוחה.
ברמת גן, בגן ציבורי אחד, עמדה פעם בריכה, ואני אמרתי להוריי שאם הבריכה הייתה מלאה בצל, הייתי יושב בתוכה ואוכל את כל הבצל. פעם, בשנות ה-70, חבריי ואני הוזמנו לארוחת ברביקיו בלונדון, כשכל אחד הביא את המנה שלו, אותה הוא שם על האש. כולם הביאו סטייקים והמבורגרים, ואנחנו, הנוודים העניים, הבאנו ביצים ובצל, ועשינו חביתה מקושקשת על מחוות. הבריטים הביטו לעברנו בתימהון, ואחד מהם אמר, scrambled eggs with onions. This is amazing. Yes, yes, the onion הוא באמת amazing. מידידנו היקר ג'ורג' סמען למדנו להכין אנטיביוטיקה טבעית נגד התקררות. עסל ובסל, בצל ודבש, מניחים את הבצל בתוך קערה עם דבש ואחרי כמה שעות שותים את הנוזל שנוצר. הבצל גם מדלל דם ועוזר בהמסת קרישי שומנים בדם כמו אספירין. הספרדים קוראים לו סבויה, היוונים קרמידיה, ביידיש ציבלה או צביבלה. ובמילון כתוב שהוא פרי גינה שכולו קרומים קרומים מקופלים זה על גב זה, מתפצלים זה מזה. כן, הבצל כמשל, קליפות קליפות והדמעות דומעות. ובכל זאת, למרות הדמעות, הבצל הוא ירק עליז שמביא הרבה שמחה והרבה תיאבון. שיהיה ירוק, סגול, לבן, שיהיה כמו שהוא חי, או על האש, או מתוגן במחוות. עם הריח הנהדר הזה של תחילת בישול, יש הבטחה באוויר, משהו טוב מתקרב. וואי וואי וואי, איך שנהייתי רעב. על ספסל אחד סל עם לחמניות, על ספסל אחר סל עם עגבניות, על ספסל אחד סל עם גרעינים, על ספסל אחר סל עם לפפונים. לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. על ספסל אחד סל עם מרגרינה, על ספסל אחר סל עם חומוס טחינה, על ספסל אחד סל עם כל מיני, על ספסל אחר סל עם עיתוני. לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. ילד, מה פתאום אתה יושב? בבקשה תקום מיד, הלא גם הגברת צריכה ספסל אחד. הספסלים. על ספסל אחד סל עם לחמניות, על ספסל אחר סל עם עקבניות, על ספסל אחד סל עם גרעינים, על ספסל אחר סל עם לפפונים, על ספסל אחד סל עם מרגרינה, על ספסל אחר סל עם חומוס טחינה, על ספסל אחד סל עם כל מיני, על ספסל אחר סל עם עיתוני. ילד, מה פתאום אתה יושב? בבקשה תקום מיד, הלא גם הגברת צריכה ספסל אחד. האוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. אריק איינשטיין עם יוני רכטר, גברת עם סלים. מצאתי כתוב במאמר בוטני שמוצאה המדויק של הקרובית לוטה בערפל. מוצאה של הקרובית לוטה בערפל. איזה משפט פיוטי. למען האמת, המוצא המדויק של כולנו לוטה בערפל.
הקרובית, העגולה, היא בעצם משל למסתורין ולחידתיות של העולם, שמוצאו לוטה בערפל. אמנם נוכחותה, כמו נוכחות שאר הירקות, מעידה שיש בו אל העולם. כי איך ייתכן, תגידו לי, איך ייתכן שצנון קורא מעצמו באופן טבעי ומקרי, מבלי שהמלאך צנוניאל קיבל פקודה מהבוס הגדול לייצר אותו בסיתונות, לתת לו קליפה חומה דקה, מרקם לבן, עסיסיות וטעם חריף שמתפוצץ בפה. וואלה, אין כמו צנון פרוס על שולחן השבת עם קצת מלח ולימון. הבן אדם יכול לייצר מטוסי סילון ענקיים, רכבות, קשרים, גורדי שחקים, אבל צנון הוא לא יכול לייצר. יכול לגדל, אבל לא לייצר. וגם לא כרובית. ואני ראיתי את המשורר פנחס שדה דומע מהתרגשות בגלל כרובית. זה היה בתחילת שנות ה-90. הוא התגורר אז בירושלים, ואני הייתי מגיע אליו לצורך עבודה לקראת המופע המשותף שלנו. ערב אחד הוא סיפר לי שהוא נוהג ללכת לשוק בשעות אחר הצהריים, כי אז המחירים יורדים והוא איש חסכן. הוא ניגש לדוכן הירקות ושאל את המוכר בכמה הכרובית היום, והמוכר אמר, עכשיו זה בחינם. אתה מבין? פנחס שדה אמר לי בכל חנוק מהתרגשות, אתה מבין? הוא יכול היה לבקש קצת כסף על הכרובית, והייתי משלם, אבל הוא, באצילות נפשו, אמר לי, עכשיו זה בחינם. ויש לי עוד זיכרון כרובית. כשהסתיימו ימי השיבה אחרי מותה של אמי מרים זיכרונה לברכה, בערב השמיני, הבית התרוקן ואבא ישב לבדו בסלון. ואני חשבתי על זה שהוא צריך להתרגל עכשיו למצב החדש הזה, ושעם הזקן הלבן שיש לו עכשיו הוא נראה לי כמו אריה בחורף. ישבנו קצת בשקט, ואז אבא נאנח, קם, הלך למטבח, פירק כרובית לבנה, טבל אותה בביצה, פירורי לחם, תיגן אותה לאט לאט עד שהפכה להיות זהובה, ואז שחט עליה קצת לימון והגיש לנו לאכול. ומאז אותו הערב, אם פה ושם אני נופל לאיזה דיכאון קל או כבדבד, אני מתעודד ומעודד את עצמי בעזרת טיגון כרובית, כמו אבא. והנה דוד יוסי, בעניי, הולך לשוק מחנה יהודה לבקר אצל עזורה. אם באוויר יש סימנים של יום יפה, ואם הלב מרוב צמא מרגיש חנוק, אני יושב אצל עזורה בקפה באמצע מחנה יהודה שבתוך השוק. שותה אצלו קפה טורקי מתוק מתוק, או כוס של לימונד בטעם פרחי. עזורה בשבילי זה כמו חלום רחוק, כמו סיפור שלא נגמר בהמשכי. עזורה לכבודי קסטה שם מיד,
ובטרנזיסטור נשמעים צלילי ניגון של החזן ניסים שלום המיוחד המסלסל שירי תפילה בכל חנות מסביב הכל מוכר, כל כך מוכר האור הצל והשמיים הנמוכים אז הוא רמס הפר לי ואני נזכר כמו סיפור שלא נגמר בהמשכים אצל אזורה אנחנו נחזור לשוק לקנות קצת תפוחי אדמה הרי אי אפשר בלי תפוח אדמה אגב גם ההיסטוריה של תפוח האדמה עלותה בערפל משערים שמקור הצמח הוא בערי האנדים שבדרום אמריקה אבל איך הוא הגיע לאירופה? יש השערה אחת שאומרת שתפוחי אדמה נסחפו לחוף אירלנד מספינות מסע תבורות של הצי הספרדי. לפי סיפור אחר, אחראי לכך סר וולטר ראלי, אבל כנראה שזה היה סר פרנסיס דרייק שהביא את הפטטות מקולומביה לאנגליה. אבל מי המציא את הצ'יפס? הבלגים אומרים שאצלם היה נהוג לאכול דגים קטנים מטוגנים, אבל כשהנהר היה קפוא ואי אפשר היה לדוג, היו חותכים תפוחי אדמה ומתגנים אותם. יעני צ'יפס במקום פיש. הספרדים טוענים שמקור הצ'יפס באנדלוסיה ומשם מתפשט ליתר ספרד ואז לצרפת ולבלגיה. וכאן מתערבים היהודים הבריטים ואומרים שאת הצ'יפס בכלל הביאו יהודים לתאים שהגרו לבריטניה במאה ה-17 והפיש אנד צ'יפס האנגלי הוא בכלל גלגול של המאכל הליטאי יהודי הרינג אנד קרטופלן, דג מאושן עם תפוח אדמה. אבל תודו שטיגון צ'יפס מביא איזו שמחה ותחושה של שחרור. כשאימא נוסעת ואין תפשיל בבית, אבא בא ואומר, יאללה, בואו נעשה צ'יפס. ומיד מתחילה המולה צועלת, חותכים, שוטפים, מייבשים, ואז אני זרק למחוות, לשמן רותח, ומגיע הסאונד הזה ומביא שמחה בלב.
דרך אגב, קראתי ממש עכשיו שצילום של תפוח אדמה אורגני על רקע שחור נמכר $1,000,000. והצלם שצילם את הצילום הזה, שהרוויח עליו $1,000,000, אומר ככה: באופן כללי, חייו של תפוח אדמה שנאסף מהשדה הם אלימים ונלקחים כמובן מאליו. השתמשתי בתפוח האדמה כמייצג לצורך חקירה אונתולוגית של החוויה האנושית. אני רואה מכנים משותפים בין בני האדם לתפוחי האדמה בכל מה שקשור למקומנו כפרטים בתוך מינים קולקטיביים. יופי, אבל $1,000,000 על צילום של תפוח אדמה? אורגני? מה, לא עדיף תפוח אדמה טרי ואמיתי, כזה שאפשר לעשות ממנו טורטיליה קון פטטס? מנה מסביעה זולה פשוטה שלמדתי בספרד, והייתי מכין אותה במצבים שונים גם על מדורה בחוף הים באי פורמנטרה. כל מה שצריך לעשות זה לקלף, לפרוס ולשטוף את תפוחי האדמה, לייבש אותם, לטגן אותם עם בצל, ואז להוסיף את הביצים, התרופות ותבלינים, להפוך בזהירות בעזרת מכסה. טורטיליה. קון פטטס, קון סבויה, קון אחו, קון הפרברים, שמבקשים, עברתו פוארטה סרדה, פתחי לי את דלתך סגורה, כי הריח של התבשילים משגע אותי. עברתו Puerta cerrada, que en tu balcón luz no hay. El amor a ti te vela. Partemos, Rosa, partemos de aquí. Hermosura como te la dio el río La hermosura tuya es pura La merezco solo yo Abre tú, abre tu puerta cerrada que en tu balcón luz no hay. El amor a ti te vela. Partemos, Rosa, partemos de aquí. Partemos, Rosa, partemos de aquí. נעשה רגע הפסקה בבישולים לשבת. אתם יודעים, זה לא טוב להיות מאוד רעב בערב שבת, אז ככה במהלך הקניות אפשר לעצור לפלאפל. מקור השם פלאפל הוא כנראה בשפת הסנקסקריט. אנחנו מכירים את הפלאפל שעשוי מגרגרי חומוס, אבל מסתבר שבמקור הוא בכלל היה עשוי מפול, ומי שהמציא אותו הם נוצרים קופטים ממצרים שהביאו את הפלאפל לאזורנו, ממצרים הפרעונית. יש גם גרסה יהודית שאומרת שהפלאפל הומצא על ידי בני ישראל במצרים, והגיע להודו עם עשרת השבטים. אבל ללא ספק, על זה אין מחלוקת, החידוש של להכניס את קציצות הפלאפל לפיטה עם סלט וצ'יפס וחריף, הומצא כאן בארץ הקודש, ארץ זבת חומוס טחינה. הפלאפל התימני, דרך אגב, גם כן, הומצא כאן בארץ ישראל. בתימן לא אכלו פלאפל, אכלו מלאווח. ואנחנו עכשיו עם שם לא כל כך מוכר של זמר אותנטי ייחודי בשם שלמה מוקעה, שהיה פעיל עד גיל 44, ואז למרבה הצער נפגע בתאונה. במשך 10 שנים היה מאושפז בבית חולים עד שנפטר בשנת 1984. בשנות פעילותו הוא הקליט 57 שירים, חלקם בתימנית, חלקם בעברית. כמה מהשירים האלה הוקלטו על ידי זמרים אחרים כמו ציון גולן, חיים משה, ג'קי מקייטן, אופרה חזה ועוד. בהקלטות האישיות שלו הוא מלווה את עצמו בנגינה על עוד, ויש בנגינה הזו שלו, במקצבים המעגליים והשבטים של שיריו,
ובשירת אנשים שבדרך כלל מלווה אותו, יש בזה משהו שנשמע כאילו הוא קלט מתחת לעץ דקל, באיזה כפר קטן בקצה המדבר, או בדירת חדר קטנה בשכונת מרמורק. שלמה מוקעה הגיע לפי האגדה מנתניה לתל אביב, והוא מראה, כולם אוכלים פלאפל חם. אז הוא כתב על זה שיר. فلافل حام قام طاري يدخلي معنا وتحضيري وكلهم صاقين طويشام فلافل حام يا فلافل حام كلهم صاقين طويشام فلافل حام يا فلافل حام صاكن كلام طويشام يوم كايس شمش حام فلا في الحم يا فلا في الحم يوم كايس شمش حام فلا في الحم يا فلا في الحم חם, שלמה מוקעה. עכשיו אחרי הפסקת פלאפל נחזור לבישולים ונעשה תבשיל קישואים ובמיה. זה יכול לבוא טוב על אורז לבן. יש סברה שהקישוא שמוזכר בתורה שאבותינו אכלו במצרים היה בעצם מלפפון. ובאמת בראשית תחילת הלשון העברית היו שהשתמשו במילה קישוא במשמעות של מלפפון. למשל בספר מסעות בנימין השלישי של מנדלי מוכר ספרים מסופר שאוכלים קישו בלתי מבושל. ברנר מזכיר בספרו בחורף אכילת קישויים חמוצים. במשך הזמן המלפפון חזר להיות מלפפון, והקישו שהושפע מהקוסה, שזה קישו בערבית, הפך להיות קישו. טוב, עכשיו נשים פרוסות קישו במחוות עם מעט שמן, נוסיף בצל וכמובן שום, עליו אמרו חזל שהוא מסביע, מצהיל פנים, מרבה זרע, הורג קינים שבבני מעיים, מכניס אהבה ומוציא את הקנאה. אז תגידו לי, אחרי כל זה לא תאכלו היום שום על שולחן השבת? ועכשיו שימו לב, אחיי ואחיותיי, מה זה יום הזאת יקירים? עכשיו מגיעה המלכה, האחת והיחידה, הגברת במיה. בין כל השירים שכתבתי מסתתר משפט אחד שעליו אני גאה במיוחד. אני בהחלט חושב שבאיזשהו מקום זו פסגת היצירה שלי. זה הטופ, אין מעל זה. וזה המשפט. דודה מלכה מקפיאה את הבמיה שלא יחסר מחוץ לעונה. הייתה לי כנראה הערה שמימית מיוחדת לכתוב משפט מחוזי שכזה. אפילו ביאליק או צ'רניחובסקי לא חשבו על זה. זה פואטיקה ארסית במטבה. תודו. הבמיה, שמה המדעי הוא אבלמוסקוס נאכל, היא שייכת לממלכת הצומח, למחלקת הדופסיגיים, למשפחת החלמיתיים, החולמים אחר הבמיה. יש לה פרח צהוב שפורח רק יום אחד בשנה, ואחר כך מתפתח מתחתיו פרי הבמיה. פלאי פלאות. קיימת מחלוקת לגבי מקור הצמח. יש אומרים דרום אסיה, יש אומרים צפון מזרח אפריקה, ואני אומר לכם, המקור הוא שמימי. הבמיה הגיע אלינו באורח פלא, כנראה זרעים נפלו מחללית תואה של חייזרים מכוכב אחר, איפה שיש שדות במיה קפואה לנצח בגלקסיית דודה מלכה. אז מי שרעב ימצא אצלנו לא רק במיה, חצילים, עגבניות, אלא גם פת של לחם.
ויין לכבוד שבת. במדרון מעל הוואדי עץ השקדי הפורח, באוויר מכוח הדסים. זה הזמן לפני הקיץ שהרב הלב פותח, ותמיד ברוכים הנכנסים. בימים אשר כאלה מחכים עד בוא עליים, מחכים לצעדים קרבים. לא סוגרים את הבליה, לא עוצמים את העיניים, בימים כאלה מקשיבים. מי שרעב ימצא אצלנו פת של צל ומי בהם. מי שסוכתו נופלת, חרש ייכנס בדלת, חרש ייכנס ועד עולם יוכל להישאר. מי שרעב ימצא אצלנו פת של לחם, מי שעייף צפוצל ומי בהם. מי שסוכתו נופלת, חרש ייכנס בדלת, ותמיד יוכל להישאר. זוהי הבאר. מי שבא לפה אחינו, מי שבא יסב איתנו, והשעה שוב לא יסגר. מי שרעב ימצא אצלנו פת של לחם, מי שעייף צפוצל ומי בהם. מי שסוכתו נופלת, חרש ייכנס בדלת, חרש ייכנס ועד עולם יוכל להישאר. מי שרעב ימצא אצלנו פת של לחם, מי שעייף צפוצל ומי בהם. מי שסוכתו נופלת, חרש ייכנס בדלת, ותמיד יוכל להישאר. זה הבית שבנינו, והאורן שנתנו, ותמיד יוכל להישאר. אז אם אתה הולך אל שוק הירקות, פטרוזיליה, מרווה, רוזמרין ותימין, תזכיר אותי למוכרת הפרחים שהיא ואני היינו אוהבים. And there grows the child of fantasy. She'll be a
Strands and polishes of fan, she'll be a true love of mine. Tell her to reap it in a sickle. סיימון וגרפונקל לוקחים אותנו אל סוף התוכנית עם צרור יסבה טיבול לבישולי השבת וגם להבדלה. ברוך בורא יסבה בסמים. פרסלי, סייג', רוזמרי ותיים, פטרוזיליה, מרווה, רוזמרין וטימין. אני רוצה לומר תודה רבה לנועם נויפלד הניהול הטכני, תודה רבה לנטלי מיטוקו הניהול ההפקה ולכם על ההזנה. כאן אהוד, הירקן הרוקיסט, שמאחל לכולכם שבת טובה, נעימה וטעימה. סלמה.